שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי. מה שאני רוצה להראות לכם את בסרטון הזה, איך בעצם מאיירים גרפיקות. אנחנו יכולים לראות באיור הזה שיש פה מספר חלקים, כל חלק בעצם הוא חלק בפני עצמו. אנחנו יכולים לבוא לכל חלק וגם להזיז את הנקודות שלו, אבל עדיין לשחק לנו עם האיור, לקבוע איך בעצם הדברים ישבו לכם. אנחנו נראה לכם בסרטון הזה את כל הרעיונות, איך הדברים בעצם עובדים כאן. אז בואו נתחיל. יש לנו כאן מספר כלים. עם הכלי הראשון בעצם הפנטול, אנחנו יכולים לאייר כל צורה שאנחנו רק רוצים. אנחנו יכולים גם לבוא ולסגור את הצורה. אני אעבוד לכם פה על קטע של שחור לבן, שיותר נוח לי לעבוד עם הדבר הזה. יש לנו פה את כלי הפלוס, שהוא בעצם, אם יצרתי איזשהו נגיד מסלול, אני אבוא לפה וניצור לי כאן איזשהו מסלול פשוט. נסגור כאן לצורה. אם אני רוצה בעצם להוסיף לי פה איזושהי נקודה, אני יכול לבוא עם הנקודה פה ולהוסיף לו ולעבור לחץ הלבן ולמשוך לי אותו. אם אני רוצה נגיד להחסיר נקודה למסלול, אני אבוא לסימן של המינוס ואני יכול להחסיר. במידה שאני בחרתי איזושהי נקודה שקבעתי שתהיה עגולה, אני יכול להפוך אותה נגיד שתהיה זווידית על ידי הקלטקה לכלי הקונברט, או לסירוגין אם יצרתי לי נגיד איזשהו מסלול שכולו היה בעצם זוויות, אני יכול לבוא ולעגל את כל הפינות כאן ממש בצורה מאוד מאוד יפה. אז אנחנו כבר חוסכים את כל הנושא של העיפרון והדף, והמטרה באמת היא לגרום למאיירים גרפיים העתידיים לעזוב את העיפרון והדף ולעבור לצורה הדיגיטלית או לסירוגין, לשלב, לקחת איורים ולהפוך אותם לפקטורים. האיורים הווקטוריים הרבה יותר שווים גם מבחינת עלויות בשוק העיצוב גרפי לעומת איורים שנעשו נגיד בתוכנת הפוטושופ, כי אפשר עוד לעבור ולשנות אותם והאיכות ההדפסה שלהם הרבה יותר גדולה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם קצת על הצללות אחרי שהבנו מה התפקידים של הכלים האלה. בקורס ציור דיגיטלי בעצם אנחנו נותנים לכם את כל הכלים איך להתחיל נגיד מרמה של אפס לצייר ולהבין את כל החוקים של התוכנה, עד למצב של מתן הצללות גם לגרפיקה. אני יכול לבוא פה נגיד לכלי המש ולקבוע לו פה כל מיני נקודות, רק כדי לקבוע לו כאן את הרמה של הצללות. יכול לבוא לפה ולתת לו כאן איזשהו צבע אחר, יכול לבוא לאזור הזה וגם כן להביא לו גם צבע אחר. כמובן שזה לא סוף העולם, אחרי שקבענו כאן את הנקודות, אנחנו עדיין יכולים לבוא ולגעת בנקודה ולקבוע עד כמה בעצם הצבע ישלוט לי באיור הגרפי. יכול לבוא לפה ולקבוע, ואם אני גם לא רוצה נקודות אני יכול פשוט למחוק אותם על ידי עבודה חוזרת עם כלי המש. כמובן שהכלי הזה דורש תשומת לב, אבל אם מי שמבין בהצללות ודברים כאלה, הרמה הגרפית שלו תהיה הרבה יותר קלה. על אלה זה ממש על קצה הלשון מה זה בעצם איור גרפי ואיך הדברים בעצם נעשו בתוכנות גרפיות. אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים אצלנו באתר של סולו עיצוב גרפי, לראות גם איך אתם יכולים ללמוד את הקורס הציור הדיגיטלי בתוכנת האילוסטרטור. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, שיהיה לכם המשך יום טוב ושבוע טוב. ביי.